כשאנחנו מסתכלים על סדרי העדיפויות של מדינת ישראל, הבריאות היא לא העיקר, והיא תמיד נמצאת בדרגה שלישית, רביעית, ועברנו שתי מערכות בחירות בלי שהבריאות הייתה העיקר. הרבה מדברים על נושא של בינה מלאכותית, אני לא אביא כאן המצאות חדשניות בעניין הזה, אבל אני חושב שאנחנו צריכים יותר ויותר לעשות כלים בתחום הזה, בתחום של בריאות הציבור. הנרי פורד כבר אמר, להתאחד זו התחלה, להישאר ביחד זו התקדמות, אבל לעבוד ביחד זו הצלחה. אפשר כיום למנף את הטכנולוגיה ואת הדיגיטל כדי לפרוץ את חסמי המרחק שיש ברפואה, כדי לאפשר לרפואה לצאת מעבר לגבולות המרפאה, להגיע לפריפריה, להגיע לאנשים שצריכים אותם בבית. אשפוז בית בעולם תופס תאוצה ענקית, ובמשך 30 שנה האחרונות אנחנו רואים יותר ויותר מדינות שנכנסות לנושא הזה. יש מדינות שמדווחות שבין 10% ל-20% מהמאושפזים שלהם מאושפזים באשפוז בית. אז עכשיו בואו ננסה לחלום לכיוון אחר, על מערכת בריאות שמבוססת על בדיקות גנטיות ואפי גנטיות שמבוצעות לכל מבוטח החל מגיל שנתיים בערך, וכל 10, 15, 20 שנה חוזרים על הערכה. על סמך הבדיקות האלה בונים למטופל תוכנית סיכונים. שעם כל הקדמה הטכנולוגית שמסביבנו, יש לי תחושה שרפואת המשפחה קפאה בזמן. להפוך להתמחות רפואית עם טכנולוגיה מתקדמת, פירושה לכוון לדור הצעיר של המתמחים ולומר, אנחנו רלוונטיים היום יותר מתמיד. צריך להעיז, רופאי המשפחה חייבים להיות שותפים מלאים לעידן הטכנולוגי. אז הבינה המלאכותית תקדם מאוד את הרפואה, אבל כבר הוזכר כאן שבימים של העולם הדיגיטלי החולים יצטרכו אותנו יותר. כשהסטודנטים אומרים לי שאני כבר זקנה, כי אני מקשיבה עם הסטטוסקופ לחולה ובודקת את הדופק ביד השנייה, והרי יש אפליקציה, הם אומרים לי. אז אני אומרת להם שכשאני שמה את הסטטוסקופ על הלב של החולה ונוגעת לו ביד, אני לא מקשיבה רק להבשות ולהפרות הקצב, אני מקשיבה לו ללב. הדבר הכי משמעותי, אולי ה-Holy Grail, שאולי יביא אותנו לרמה הרבה יותר גבוהה של איכות ויעילות בטיפולים, קשורה בגיוס עולם ה-AI לטובת העניין הזה, וזה במטרה כמובן לפתח כלים מבוססי בינה מלאכותית, מנבאים ותומכי החלטה עבור הרופא ולטובת המטופל. יהיה לנו רובוטים מצוינים שידעו לענות לנו תשובות מצוינות, אבל יצטרכו לדעת מה לשאול, וזה בעצם תהיה העבודה בביקור הבוקר. זאת בדיוק הסיבה למה אנחנו בישראל חייבים לפעול באופן אקטיבי במסגרת רישום תרופות. אנחנו חייבים לבחון את המידע שמוגש. אנחנו לא יכולים להסתמך באופן עיוור על רשויות אחרות, כי רק אנחנו, משרד הבריאות בישראל, אחראי לבריאות המטופלים בישראל. אז אנחנו לגמרי מזמינים אנשים להתגודד סביב המדורה שלנו ולתרום משאבים של ידע וחוכמה ועצות טובות על הדרך. זה לא אפשרי לבד. כדי להיות מסוגלים להשתמש בכלים מנבאים על כל מקורות המידע האלה, אנחנו חייבים לסדר את המידע בצורה כזאת שהוא יהיה נגיש. אז כדי לדבר הזה קוראים דאטה לייק, איגום המידע, והחוכמה היא לבנות את הארכיטקטורה בצורה נכונה. מייקרוסופט, עוזרים לנו עם זה. הפער העצום והבלתי נסבל בין רפואה מצוינת, שכולנו כאן נציגיה, לבין מה שמערכת הבריאות המדממת שלנו נותנת או מצליחה להעניק למטופלים, הוא פער שצריך לאחד מולו כוחות וצריך לעבוד חזק כדי לשפר את הביטחון הבריאותי של כולנו.